ומלא בהתרגשות. אז תלמידות ותלמידים, מורים ומורות, אורחות ואורחים, מכובדיי כולם, אנחנו נמצאים פה בטקס הגמר של אולימפיאדת החלל לבתי הספר יסודיים וחטיבות ביניים. איזה כיף כל ההתרגשות הזאת. לשנת תשפ"ב, ואנחנו שמחים מאוד להיות איתכם כאן היום. שמי איתי לוי, אני מנהל פרויקטים בתחום חינוך וקהילה בסוכנות החלל הישראלית, והתחרות האולימפיאדות מתקיימת ביוזמה ובמימון של סוכנות החלל הישראלית במשרד החדשנות, המדע והטכנולוגיה, ובשיתוף הפיקוח על הוראת מדע וטכנולוגיה באגף א' מדעים במשרד החינוך. תכני האולימפיאדה וההפקה המורכבת שלה, כמו שאתם ודאי יודעים, מבוצעים זו השנה השמינית ברציפות בידי המרכז הישראלי למצוינות בחינוך, איפה שאנחנו מתארחים עכשיו. האולימפיאדות מהוות אחת מתוכניות הדגל של סוכנות החלל הישראלית, והשנה השתתפו בה מעל 400 בתי ספר, שימו לב, מעל 400 בתי ספר, גם בתי ספר יסודיים, גם חטיבות ביניים מכל הארץ, ומעל 8,000 תלמידים ותלמידות מכל רחבי הארץ שהשקיעו והגיעו להישגים אדירים במסגרת התחרויות. ולאור המספר הגבוה של המשתתפים, אז באמת מגיע לכם כל הכבוד על זה שהגעתם לכאן היום. כן, בהחלט אפשר למחוא כפיים. אז כמו שוודאי אתם יודעים, אתם התמודדתם השנה גם עם חידונים וירטואליים וגם עם פרויקטים שתכננתם, וחיברתם קהילות שלמות לתחום החלל, פעלתם גם בקהילה, ביצעתם משימות חקר, ותכננתם ובניתם דגמים שהבאתם איתכם היום, אנחנו סקרנים לראות אותם, את התוצרים, וגם מיזמים עסקיים שתכננתם. העבודות שהגשתם במהלך כל השנה הציגו בפנינו תהליך למידה משמעותי, חשיבה מורכבת ומעמיקה, יצירתיות, שיתוף פעולה קבוצתי ויכולת להגיע לתוצאות מרהיבות בזמן קצר. נכון, הלחץ היה נוכח לאורך כל השלבים, ראינו את זה בסרטונים ששלחתם ובתוצרים, וכבר נתתם לכם מחיאות כפיים, וזו הזדמנות נוספת להגיד באמת כל הכבוד על העבודה לאורך כל השנה. אז במהלך אירוע הגמר שמתחיל ממש עכשיו, תוכלו להפגין את כל מה שלמדתם לאורך כל השנה, לאורך כל שלבי התחרות, וגם להתרשם מההישגים של השותפים שלכם, של קבוצות אחרות. תהיה לכם הזדמנות להיפגש עם אסטרונאוטית שהגיעה לפה לארץ, במיוחד לכבודכם, מאוד מרגש, יושבת כבר איתנו. אבל היא לא לבד פה, נמצאים איתנו גם בכירים, שופטים שהם בכירים מהתעשייה ומהאקדמיה הישראלית בתחום החלל, אנשים מרתקים, וגם תשתתפו במשחק אתגר תחרותי, אתגר הניווט לחלל. יש לכם הרבה הפתעות שמחכות היום. אז כדי להיכנס לאווירה החגיגית, אני רוצה להזמין את הגברת אורית פרקש הכהן, שרת החדשנות, המדע והטכנולוגיה, לשאת דברים. בבקשה. בוקר טוב לכולם, וחג חלל שמח. אני מאוד נרגשת להיות איתכם כאן היום באולימפיאדת החלל של ישראל על שם אילן רמון. מחיאות כפיים לכל אחד ואחד מכם שהגיע למעמד הזה. זה אירוע שיא שנתי שמשרד החדשנות, המדע והטכנולוגיה בממשלת ישראל מקדם בתנופה. כל מי שרואה אתכם, תלמידים ותלמידות יקרים, מתרשם מהיצירתיות, מההשקעה, מהסקרנות ומהתשוקה וההשראה שלכם בחקר החלל. הדחף הזה שטבוע בכם כבר בגיל צעיר הוא לא מובן מאליו. העובדה שאתם סקרנים להכיר את צפונות היקום, הרחק מעבר לכדור הארץ, למעלה במרומים, הדחף הזה מעורר בי ובכולנו גאווה עצומה.
העובדה שאתם לומדים על כוכבים נופלים, על גלקסיות קרובות ורחוקות, על מערכת השמש, על סופרנובות, על חלליות, לוויינים, אסטרונאוטים, אין גבול לדמיון. באמת שאין חלום שאי אפשר לחלום שקשור לחלל וסביבתו. ואני רוצה שתדעו שגם המבוגרים מרגישים באופן דומה. השאיפה להגיע לאופקים חדשים לא מוכרים מלווה את האדם דורות ארוכים. האסטרונאוט הישראלי הראשון, אילן רמון, זיכרונו לברכה, זכה להגשים את השאיפה הזאת. לפני 19 שנים הוא המריא לחלל עם 6 אסטרונאוטים נוספים במעבורת קולומביה. הוא הוקסם ממראה כדור הארץ בשלמותו מהחלל, והוא הרגיש שהוא מייצג את האנושות ולא פחות מכך את כולנו, את העם ואת המדינה. כל מדינת ישראל צפתה ועקבה אחרי המסע שלו לחלל בהתפעלות אדירה ובגאווה אדירה, ולצערנו באותה מידה של כאב ויגון דאבנו על מותו הטרגי כשהקולומביה התרסקה בדרכה בחזרה לכדור הארץ. אבל דבר אחד הבטחנו לעצמנו, והוא שהשליחות של אילן רמון לא תיקטע ושהמסע לחלל יימשך בתנופה. ואכן בחלוף 2 עשורים המשימה הזו מתגשמת בענק. סוכנות החלל הישראלית ומשרד החדשנות, המדע והטכנולוגיה מחויבים לקידום חקר החלל ולמיצוי פוטנציאל האדיר שלו באין ספור תחומים. אתם בטח כבר יודעים שמדינת ישראל הקטנה משתייכת למועדון יוקרתי ביותר ולא גדול של מדינות שהן מעצמות חלל, בזכות הכישרון, היצירתיות, היזמות והחדשנות הטכנולוגית הישראלית הידועה. ראינו את זה גם לאחרונה, כשמדינת ישראל הוציאה לפועל את משימת רקיע ביחד עם ארגון קרן רמון ואיתן סטיבה, והאסטרונאוט הזה הגיע לתחנת החלל הבינלאומית ורתם את כל הזמן שלו לניסויים בחלל של חברות שנבחרו בקפידה, מכוני מחקר, בתי חולים, חברות סטארט-אפ, בשטחי מחקר חשובים לכולנו, בתחומי הרפואה ותפקוד המוח, בתחומים של הנדסת חומרים ואופטיקה, בתחומים של קרינה, תזונה, חקלאות, אנרגיה ותקשורת. ובמקביל כולכם, תלמידים ותלמידות, הייתם שותפים לפעילויות ולניסויים מרתקים שהועברו בשידור חי בכל בתי הספר. כולנו צפינו בכם והתפעלנו מאוד. ובאמת אם יש משהו שאני רוצה לומר לכם, זה את מה שאתם כבר מבינים. אתם העתיד שלנו בתחום הטכנולוגי החשוב הזה. כל אחד ואחד מכם הוא זרע, הוא פרח שאנחנו מקווים שימשיך הלאה. ולכם ילדים וילדות אני רוצה לומר משהו. אנשים שומעים חלל, סוכנות חלל, אולימפיאדת חלל. הציבור הרחב חושב שמדובר במשהו שהוא רחוק מאיתנו, שהוא לא קשור לחיים שלנו. אבל כל אחד ואחד מכם, כי ראיתי וצפיתי בחוץ בתערוכות ובמוצרים המדהימים שאתם הולכים להציג עוד מעט, בשלב הסופי של הגמר הזה, אתם מבינים שהחלל נוגע היום בכל הטכנולוגיות של החיים שלנו. ווייז, תוכנת הניווט היא לוויין מהחלל. אתגרי החקלאות במדינת ישראל ובכל העולם כולו, בעיות של מחסור במים, בעיות של אקלים, כל הדברים האלה מנוטרים מהחלל. יותר מזה, אתם יודעים היום שהעלות להגיע לחלל הפכה להיות כל כך זולה, שהחלל בעצם הוא הדבר הבא לכל הטכנולוגיות הישראליות, לגידולי חומוס, לאופטיקה, למכשירים רפואיים. התנאים בחלל מאפשרים לחברות סטארט-אפ, למדענים, לחברות טכנולוגיה, לעשות דברים מופלאים למדינת ישראל ולאנושות כולה. ואני רוצה לדבר אליכם. למעלה מ-500 בתי ספר השתתפו בתחרות הזו, כ10,000 תלמידים ותלמידות
שלוו על ידי מורים מסורים ונטלו בהם חלק. כך הגענו עד הלום לשלב של הגמר הזה, בעבודת צוות במקצועיות גבוהה, לטובים שבטובים, ואני מאחלת לכולכם הצלחה, כי עצם זה שהשתתפתם בתחרות הזאת, זו האליפות. בטח כולכם ראיתם את הסרט צעצוע של סיפור 1, 2, 3, אז אתם מכירים את המשפט שם. מה המשפט? אל האינסוף ומעבר. וזה מה שאני מבקשת מכם, להמשיך להסתכל קדימה. אני רוצה לראות אתכם ממשיכים בתחומים האלה, ולכן הבנות שבקהל אני פונה, ואני רוצה להגיד לכם משהו. אחריי תדבר אסטרונאוטית בשם קייטלינג רובין, שהיא מעוררת השראה לכולן, שהיא בחורה מוכשרת שהייתה כבר בחלל 300 ימים, ובכלל בעולם של הטכנולוגיה וההייטק והמדע, כל מה שבנים יכולים לעשות, גם בנות יכולות לעשות. כמובן, כל עוד עושים מה שאוהבים, ולכן אני פונה לכל אחד ואחד מכם. אני רוצה להודות לכם, אני רוצה להודות למשפחות שלכם שתמכו בכם, למורים ולמורות, למארגני התחרות, לשופטים ולשופטות, לצוות סוכנות החלל הנהדר במשרד שעושה עבודת קודש, לבחירי תעשיית החלל, לאסטרונאוטית דוקטור קייט רובינס שמכבדת אותנו בנוכחותה, למרכז המצוינות בחינוך יאסה שמארח אותנו היום, ואני רוצה לבקש מכם שהדבר הזה לא יהפוך לאירוע חולף בימיכם, היום, בחייכם. קחו את התחרות הזו, קחו את הידע שצברתם, קחו את העולמות שנחשפתם אליהם, ותחשבו איך אתם לוקחים את זה איתכם לעתיד שלכם, כי זה תחום שיכול לגוע באנושות כולה, ולעשות דברים טובים לטובת כולנו. אז זה לחלל ומעבר, תודה רבה לכולכם, ואין דבר שאתם רוצים שאתם לא תוכלו להגיע אליו. תודה רבה ובהצלחה לכולם. תודה רבה לשרה על המילים המרגשות האלה, to infinity and beyond. אז אני מתכבד להזמין לבמה את תת אלוף במילואים אורי אורון, מנהל סוכנות החלל הישראלית במשרד החדשנות, המדע והטכנולוגיה, לשאת דברים. גברת אורית פרקש הכהן, שרת המדע, החדשנות והטכנולוגיה שבדיוק עוזבת אותנו. אז קודם כל די קשה לעלות לדבר אחרייך. אני לא מתמצא כמוה בסרטים, אני צריך לעשות קצת שיעורי בית בעניינים האלה. אבל תודה רבה, אורית. Dr. Kate Robbins, thanks very much for joining us. Thanks very much for the time that you're spending with us. And most of all, thanks very much for the inspiration you're going to bring to all of us. So thanks very much. לאנשי משרד החינוך שנמצאים פה גם בשורות הקדמיות וגם במקומות אחרים, שהם יחד איתנו באירוע הזה ולא בפעם הראשונה, אז באמת הרבה מאוד תודה והערכה לכולכם. ואני יודע שבאמת אני מפריע, כי כולכם רוצים להתחיל להתחרות ולשמוע את דוקטור קייט רובינס, אבל בכל זאת כמה מילים מהמקום שבו אני נמצא. אז יש 4 נושאים שדוחפים את העולם קדימה ותמיד דחפו את העולם קדימה. 4 עקרונות או מאפיינים: חוכמה, יוזמה, תחרותיות וסקרנות. הם תמיד היו, הם תמיד יהיו. ארכימדס ולאונרדו לפני אלפי שנים ביצירתיות ובחוכמה יוצאת דופן הצעידו אותנו קדימה. לפני מאות שנים שני ילדים כמוכם, נכון, בנים,
כריסטופר קולומבוס, פרדיננד מגלן, גם ביצירתיות, גם בחוכמה וגם בתחרות, גילו דרכים חדשות. ולפני קצת יותר, האמת שבדיוק 120 שנה, האחים רייט ביצירתיות ובחוכמה אדירה, כבשו את האוויר ונתנו לנו מימד חדש. אז הדברים האלה של חוכמה, של יצירתיות, של סקרנות אינסופית ושל תחרותיות הובילו את העולם קדימה. ובחלל כל זה נמצא. ציינה השרה שכולנו מבינים כבר היום, ששם נמצא המרחב הבא שבו האנושות תצעד קדימה. זה המקום שבו חוכמה של אנשים ויצירתיות יביאו אותנו לפתרונות שאנחנו לא מכירים. זה המקום שבו תחרות טובה בין אנשים ומדינות תצעיד אותנו קדימה. וזה המקום שבו יוזמה אינסופית תביא אותנו לפתרונות שאנחנו אפילו עוד לא חושבים עליהם. ואת כל הדברים האלה, תודה. ואת כל הדברים האלה יש בחלל, אבל יש גם בכם, ילדים. והסיבה שילדים ונערים וילדות ונערות, והסיבה שסוכנות החלל הישראלית עוסקת בנושא הזה, זה בדיוק בגלל הסיפור הזה. לא רק כי אנחנו מבינים את הפוטנציאל שיש בחלל, כי אנחנו רואים את החיבור שחייב להיות בין לכם לבין העתיד. ואנחנו צריכים לבוא ולעזור ולצקת תוכן בתוך מה שבכם כבר יש, ולגרום לכולנו להתקדם קדימה. וכשמסתובבים ורואים בחוץ את היצירתיות ורואים את החוכמה ורואים את היוזמה שלכם, אז מבינים שזה באמת נמצא שם. ואנחנו צריכים לאפשר לכם ללכת ולצמוח. והגורם הרביעי שאנחנו מכניסים פנימה זה את התחרותיות. כן, תחרות זה דבר טוב. יושבים פה אלה מכם שניצחו כבר, והגעתם לגמר. ולא יושבות פה כל 400 הכיתות שכולם עשו עבודה נפלאה. והתחרות מזיזה אותנו קדימה. אז עם כל הדברים הנפלאים האלה, עם היוזמה ועם החוכמה שלכם, ועם הסקרנות האינסופית למה שיש בחלל ולפוטנציאל שיש בו, ועם התחרותיות שיש ביניכם, אני בטוח שנמצא לכולנו פתרונות טובים יותר בעתיד. ואני מאחל לכם שמהיום הזה, א', תצאו מנצחים. אבל אם לא תצאו מנצחים, אני כבר יודע שאתם תהנו, אז שתהנו ותתחרו, ובעיקר, בעיקר, בעיקר, תבנו לנו עתיד טוב יותר. תודה רבה. תודה אורי. אז באמת אנחנו בהזדמנות חגיגית ומיוחדת, וזו הזדמנות טובה להגיד תודה להרבה מאוד אנשים שעובדים לאורך כל השנה בעבודה מאומצת מאחורי הקלעים, כדי לאפשר להרים פרויקטים מדהימים ופורצי דרך ומעוררי השראה כמו האולימפיאדות הנוכחיות. ואני רוצה להודות לכמה אנשים, גם מהמשרד וגם מהסוכנות. אז קודם כל לאנשי קשרי החוץ של משרד המדע, אליעז לוף וקלר לבטין ושרית עטיאס ושני אדרי, ולקשרי החוץ של הסוכנות לרביטל קרין סלע. אנחנו רוצים גם להודות לאנשי ועדת המכרזים, למזל פרובשטיין, ולאנשי החשבות, לשי מילמן ולגילית קץ שעובדת צמוד אלינו. אנחנו רוצים להודות לאנשי הלשכה המשפטית, למשה אוסטר ולשירה שוהם, ולאנשי התקציבים שלנו, למשה איצקוביץ' ולמורן קוגן. כמובן גם למנהלת הלשכה בסוכנות החלל, אתי מנקר, שיש לה הרבה מניות לגרום לדברים לקרות ולזוז. לאנשי הרכש שלנו, לרוני כהן ולאנה נודלמן ולאלי שטמפר, וכמובן לכל אנשי צוות חינוך וקהילה בסוכנות החלל, לשלי רון אדיב, לרוני כהן, לבר חיון ולבוסמת שלום טוצ'ין. אז באמת, הרבה מאוד אנשים עומדים מאחורי העשייה, מגיע להם הרבה תודה. ואולימפיאדות החלל, כמו שאתם ודאי יודעים, הן קרואות על שם אילן רמון, שהיה האסטרונאוט הישראלי הראשון, ונספה ביחד עם הצוות שלו באסון מעבורת החלל קולומביה בשנת 2003. אילן רמון הפך בחייו ובמותו לסמל עבור כולנו ומהווה מודל של מצוינות, של מנהיגות וערכיות. על פיהן אנחנו שואפים לחנך את התלמידים והתלמידות שלנו, אתכם. אנחנו נצפה עתה בסרטון קצר על אילן רמון. בבקשה. שלום לכם, וברוכים הבאים לחדשות מהעבר בחינוכית.
תחזיקו חזק, כי היום אנחנו הולכים לקרוע את השמיים, אחד הטייסים המצטיינים של חיל האוויר, אילן רמון. הטובים לטייס, הסיסמה שהפכה למוטו של חיל האוויר הישראלי. ואכן, רק הטובים הופכים להיות טייסים, והטובים ביותר הופכים להיות טייסי קרב, כמו אילן רמון, טייס הקרב הישראלי שעשה היסטוריה ואף הגיע לחלל. ב-1995 מחליטים בארצות הברית לשלב אסטרונאוט ישראלי בטיסה מאוישת של נאס"א לחלל במעבורת הוותיקה קולומביה. ומי זוכה במשימה? אחרי מספר רעיונות עם טייסים ישראלים, מחליט אבי הר-אבן, ראש סוכנות החלל הישראלית, שהאיש הכי מתאים למשימה הוא כמובן אילן רמון. בן חלוץ הרמטכ"ל לשעבר ואז קצין בכיר בחיל האוויר, מבשר לאילן את הבשורה המשמחת. הנה הציוץ של רמון מיד אחרי הטלפון מחלוץ. כשנפלה ההחלטה שאני אהיה האסטרונאוט, הוא יצא מן הדיון, הרים אליי טלפון למשרדי ואמר לי, אילן, יא אסטרונאוט? כך נודע לי שנבחרתי להיות האסטרונאוט הראשון של מדינת ישראל. ב-1998 משפחת רמון עוברת לארצות הברית למתקן האימונים של נאס"א, שם אילן מתאמן לקראת המשימה החשובה. האימונים המפרכים היו אמורים להימשך כשנה, אבל בנאס"א כל הזמן דחו את מועד השיגור. אז האימונים נמשכו כ4 שנים עד שהגיע הרגע. הנה רמון בערב שלפני הטיסה לחלל. אי אפשר להגיד שלא מתרגשים, הגיע הזמן להתרגש כמו שאומרים. אחרי הרבה זמן של אימונים, ציפייה, והנה זה בא. ב-16 בינואר 2003 זה קורה. הקולומביה ממריאה כשעל סיפונה 7 אסטרונאוטים. המפקד ריק הסבנד, טייס ותיק ואסטרונאוט, הטייס וויליאם מקון, דויד בראון, רופא וטייס מצטיין, קלפנה צ'אולה, מהנדסת חלל ממוצא הודי, מייקל אנדרסון, פיזיקאי וטייס, לורל קלארק, רופאה, וכמובן הטייס הישראלי, אילן רמון. קבלי סלפי אסטרונאוט. הקולומביה מגיעה ליעדה. הצוות אמור היה להספיק כמה שיותר משימות מחקר בביולוגיה, כימיה ופיזיקה. לצורך כך הם חולקו לשני צוותים, אדום וכחול. כמו שאפשר לראות בסלפי נטול כוח המשיכה הזה. הצוותים עבדו מסביב לשעון, כאשר צוות אחד ישן, הצוות השני ביצע ניסויים, כמו היווצרות פיח כתוצאה משריפה בתנאי מיקרו-כבידה, או התנהגות גוף האדם בתנאי חוסר משקל, וגם יכולת ההתרבות של חיידקים בתנאים אלו. אילן רמון שלנו היה אחראי על ניסוי שעוקב אחר סופות אבק כדי לאתר את השפעתן על תופעות אקלימיות במזרח התיכון. ועוד כמה ניסויים קטנים כמו הגן הכימי, ניסוי היווצרות גבישים בתנאי חוסר כבידה שתכננו תלמידי חטיבת ביניים בישראל. רמון מצייץ מהחלל. מה שרואים מכאן זה באמת מדהים. כדור הארץ שלנו יפהפה, אבל מה שיותר מעניין הוא שהאטמוספירה דקיקה. אני חושב שאנחנו צריכים לשמור עליה כעל בבת עינינו. חוץ מהשליחות המחקרית שלו בעבור אילן רמון, הטיסה לחלל הייתה גם שליחות רוחנית גדולה. בתיק האסטרונאוט שלו הוא לקח לחלל את דגל ישראל, דגל חיל האוויר הישראלי, מטבע עתיק מהמרד הגדול, ועוד. אמו וסבתו של רמון היו ניצולות שואה, וסבו נרצח בידי הנאצים. 2 פריטים נוספים שלקח איתו לחלל מעידים על החיבור האישי שלו לזכר השואה. האחד היה ספר תורה שקיבל מפרופסור ישראלי ניצול מחנה ברגן-בלזן. הפריט השני היה העתק של ציור שצייר פטר גימס, נער יהודי שנספה באושוויץ. הציור פרי דמיונו של פטר מתאר את כדור הארץ כפי שנראה מהירח, כ-25 שנה לפני שנחת שם האדם הראשון. אילן גם הקפיד לשמור את השבת על הקולומביה. ב-1 בפברואר מסתיימים הניסויים, והמעבורת מקבלת אישור להפעיל מנועים ולחזור הביתה. מיליוני אנשים נצמדים למסקי הטלוויזיה, ובישראל מחכים לשובו של רמון אל כדור הארץ. רמון אפילו העלה סרטון מהדרך חזרה. כשהמעבורת מאחרת להגיע, ההתרגשות בחדר הבקרה בנאס"א מתחלפת בדאגה. שון אוקיף, שהיה ראש נאס"א באותה תקופה, מספר. בדקות ההן אף אחד לא ידע עדיין מה קרה, אבל לכולם בנאס"א היה ברור שזה משהו רע מאוד. מיליוני הצופים שהביטו בשמיים וחיכו בקוצר רוח לנחיתה לא ציפו לראות את המחזה הנורא הזה. במקום המעבורת הופיע בשמיים פס של מטאוריטים, שרידי הקולומביה. אילן רמון וחבריו למשלחת נספו.
מהתחקיר התברר שבזמן השיגור נשרה מהמעבורת פיסת קצף בידוד גדולה, כמו שתמיד קורה, אבל הפעם היא פגעה בעוצמה בנקודת חיבור של 2 לוחות מגיני חום בקצה הכנף. אז נוצר שם חור, ואז בכניסת המעבורת בחזרה לאטמוספירה חדר לכנף אוויר לוהט בטמפרטורה של 3,000 מעלות. הכנף הודחה, הקולומביה הסתחררה בעוצמה במשך כ-40 שניות והתפרקה אל עשרות אלפי רסיסים. שרידי הקולומביה התפזרו על הקרקע בשטח עצום. כחודשיים אחרי ההתרסקות נמצאו שרידי דפים מיומנו האישי של אילן רמון ונמסרו למשפחה. בעמודים אלו מתאר רמון את חוויותיו מאז השיגור ועד היום השישי למסעו. באחד העמודים מופיעות מילות הקידוש של ליל שבת. רמון הותיר אחריו את רונה אשתו ואת 4 ילדיהם. הבן הבכור, אסף, הולך בעקבות אביו ומסיים בהצטיינות קורס טייס. זמן קצר אחר כך, בספטמבר 2009, אסון נוסף פוקד את המשפחה. מטוסו של אסף מתרסק בטיסת אימון של F-16 והוא נהרג במקום. באותו סוג מטוס שאביו נהג לטוס עליו. אסף רמון נקבר לצד אביו אילן. כואב הלב. נסיים במסר של רמון מהחלל, לכולנו. תפילה בלבנו שהאנושות כולה כאחד, תדמיין את העולם כפי שנשקף לנו, ללא גבולות, ותשאף לחיות ביחד, בשלום. כאן מגיע לסופו סיפורו מעורר ההשראה של אילן רמון, זכרו לברכה. זה האמת היא שבאמת לא משנה כמה פעמים רואים את הסרטונים האלה, את השיגור של הקולומביה ואת ההתרסקות בחזרה, זה מזיז משהו, זה מרגש. בעיקר כשאנחנו עומדים פה באולימפיאדה על שמו, ואנחנו רואים לאן אנחנו יודעים להגיע גם מנקודות השפל האלה לשיאים חדשים. וכדי להגיע לשיאים החדשים האלה, אנחנו עובדים צמוד עם משרד החינוך, שהוא שותף לעשייה הרבה שמתקיימת לאורך כל השנה במדעים ובכלל בפרט, והקשר בין שני המשרדים הוא ניכר בכל התוכניות המשותפות המונגשות לכל ילדי ישראל. אני מתכבד להזמין את מר מואנה פארס, סמנכ"ל ומנהל מנהל החינוך הטכנולוגי במשרד החינוך, לשאת את דבריו. בבקשה. בוקר טוב לכולם, קשה לדבר אחרי הסרטון, אבל אני מאוד שמח על שיתופי הפעולה בין משרד החינוך לבין משרד החדשנות, המדע והטכנולוגיה, ברמה של תוכניות כמו זו, אבל ברמה של מדיניות. אנחנו יצאנו לדרך עם תוכנית ענקית של קידום והנגשת ההייטק לתלמידים בישראל, מגן ילדים עד כיתה ט', ככה שכולם יונגש להם סיפור של מיומנויות, חשיבה חישובית ועוד דברים מאוד מעניינים. יש מתמטיקאי צרפתי, ז'ל אנרי פונקרה, שם קשה, לא חשוב, והוא אמר, האם אנחנו צריכים ללמוד מתמטיקה כדי לבנות מכונות, או לבנות מכונות כדי ללמוד מתמטיקה? מעניין. נכון, תלמידים כאילו ללמוד נוסחאות סתם, או ליישם אותם. וזו שאלה, בעצם שאלה עתיקת יומין. מה יותר חשוב, המדע או הטכנולוגיה? המדע או הפרקטיקה? ואני חושב, ככה הסתובבתי קצת בחוץ, התחרות הזו בעצם היא הגשמה של שניהם. אותו תלמיד שחוקר, פותר בעיה קשה בחלל, או דרך החלל, הוא בעצם יש לו סקרנות, התלהבות, והוא לומד מתמטיקה יותר טוב, פיזיקה יותר טוב. מצד שני הוא גם מיישם. הוא לא סתם מדבר באוויר, לא תיאוריות, הוא מיישם משהו, נותן פתרון לבעיה ספציפית ונגישה. לכן התחרויות האלה הן מאוד חשובות, למרות שהתחרות היא מושג פחות חינוכי, כן? התחרות היא, אבל מצד שני התחרות היא פלטפורמה ללמוד, להיות סקרן, לחקור, ואני חושב שכל התלמידים שנמצאים פה, יש עוד המון תלמידים שיתחרו, אין אף מפסיד. כולם הרוויחו. יש כאלה שקבלו פרסים. גם אתם תחזרו הביתה, חלק עם פרסים, חלק לא, אבל אף אחד לא מפסיד. ואני אתן לכם טיפ קטן, ילדים נחמדים, לא לפחד מכישלון. כישלון הוא חלק מהלמידה. נכשל, נקום. נכשל עוד פעם, נקום, ואז נצליח. אז שיהיה בהצלחה.
אז תודה רבה למואנה, ואני חושב שהמסר הזה שלא לפחד להיכשל, אני חושב שגם המבוגרים שבינינו פה בקהל, זה מסר שממשיכים ללמוד אותו ולהפנים אותו מחדש, אז גם לתלמידים והתלמידות אל תדאגו אם זה עדיין לא כזה פשוט להגיד, לא נורא, לא הגענו מקום ראשון, תחרות זה חשוב, אבל זה לא העיקר. אז אגף החינוך במשרד החינוך, אגף החינוך המדעי-טכנולוגי, הוא שותף פעיל לקידום הוראת המדע והטכנולוגיה, להעמקת הידע, המיומנויות והערכים בקרב ילדים ונוער. האגף תומך ומלווה את המורים והמנהלים בכל השלבים של אולימפיאדת החלל ב8 השנים האחרונות. אני מתכבד להזמין את דוקטור ביל פרידמן, מפמ"רית מדע וטכנולוגיה במשרד החינוך, לשאת דברים. טוב, אז אני קצת למדתי מכם הילדים שברכות היום אפשר גם דרך הפלאפון ולא עם הדפים, אז הנה, הגעתי גם לרגע המרגש הזה, לראות אתכם פה פנים אל פנים. שנה שעברה לצערנו זה נמנע מאיתנו, היינו ככה בזום, אבל אין כמו החגיגה האמיתית שמתקיימת פה, אז בוקר טוב לכל המכובדים, הייתה איתנו השרה, נמצא איתנו מר אורי אורון, מנהל סוכנות החלל, האסטרונאוטית דוקטור קייטלין רובינס, נציגי סוכנות החלל הישראלית מר מואנה פארס, ידידי סמנכ"ל וראש מינהל טכנולוגי, קהילת החלל, המארחים היקרים שלנו, מפתחי המשימות לאולימפיאדה, אנשי המרכז למצוינות בחינוך, אני חושבת שבהחלט מגיע להם כפיים סוערות על העבודה. וכמובן מורים ומורות יקרים ותלמידים ותלמידות, אם לא אתם אנחנו לא היינו פה היום, נכון? אני שמחה לקחת חלק הבוקר באירוע החגיגי פה. העיסוק בנושא החלל מתחיל במערכת החינוך כבר בשלב הקדם יסודי, וככה בצורה היררכית עולה גם לחינוך בשלבי הגיל הבוגרים יותר, היסודי, חטיבות הביניים וכמובן גם בחטיבה העליונה. החינוך הוא משימה לאומית, חינוך לחקר החלל הוא למעשה משימה לאומית שכולנו לוקחים בה חלק. החלל נמצא כביכול רחוק מאיתנו, אך אנחנו מבינים כי לא ירחק יום ובו אנחנו נוכל לצאת למעין טיול משפחתי, לראות את הכדור הכחול מרחוק מבחוץ. אנחנו גם יודעים היום כי התחממות של כדור הארץ מקורה בפעילות של האדם, ולכן אנחנו מבקשים להתמודד עם משבר האקלים העשוי לשנות את פני העולם גם בפן של החלל. אני ככה הייתי שמחה להזכיר לכם, תלמידים ותלמידות יקרים, כי במהלך השנה חוויתם למעשה משימות שקידמו אתכם לשלב הזה. במהלך המשימות האלה אתם רכשתם הרבה מאוד מיומנויות שאינן קשורות רק לידע של חלל, גם מיומנויות של המאה ה-21, לדעת איך לעבוד ביחד, עבודת צוות אחד עם השני, לחשוב באופן יצירתי. ראיתי את התמונות שיצרתם שהייתם ללא כבדה, זה היה משהו פשוט מעורר השראה, איך כל בית ספר חשב להנציח את האירוע הזה. בנוסף לכך חשוב לי מאוד להזכיר שציינו את זה אנשים פה מכובדים לפניי. במהלך הזה לא פשוט להגיע לאירוע של שלב הגמר, ולעיתים אנחנו גם זוכים למפלות, אבל צריך בסופו של דבר לזכור שעצם ההתמודדות ועצם הדרך והנוכחות היום היא אומרת שכל אחד ואחת מכם למעשה זכו. נכון. אז אני ככה מבקשת להודות לכל השותפים לארגון של האולימפיאדה, לסוכנות החלל הישראלית, משרד החדשנות, למרכז המצוינות ולצוות החינוך המדעי במשרד, לאלה סגל, המדריכה שלנו, מדריכת החלל שמלווה את העבודה המאומצת. תודה רבה ובהצלחה לכולנו היום.
אז תודה רבה לבילי, וזו הזדמנות מצוינת לאחל בהצלחה לכל הקבוצות, וכדי לאחל בהצלחה אנחנו רוצים גם להכיר אתכם. אז בואו נכיר קצת את הקבוצות שמשתתפות בתחרויות. קדימה, בואו נראה. אז כיף קצת לראות את הקבוצות, אנחנו גם נכיר אתכם קצת יותר לעומק לאורך היום ונסתובב ביניכם, צוותי השיפוט והמכובדים שנמצאים כאן היום. ועכשיו אתם כבר יודעים שנמצאת איתנו איזה גברת מאוד מיוחדת, ואני רוצה להציג בפניכם את האסטרונאוטית דוקטור קייטלין רובינס. היא אסטרונאוטית אמריקאית של נאס"א, והיא טסה לחלל כבר בשתי משימות שונות ובילתה מעל 300 ימים בחלל, שזה המון, זה המון, כמעט שנה. היא ביצעה שלל של ניסויים ומחקרים, על חלקם היא גם תספר לכם היום, ויותר מרגש אפילו מכל זה, זה שהיא נבחרה להיות אחת מצוות האסטרונאוטים של תוכנית ארטמיס, שאני מקווה שאתם כבר יודעים מהי תוכנית ארטמיס, אבל זו התוכנית שתביא את נאס"א והרבה משותפותיה, אפילו אנחנו, סוכנות החלל הישראלית, שותפים, כחלק מהמסע הזה, לחזור ולהנחית אנשים על הירח, לא בעוד עשור, אלא בעוד 2, 3, ממש בשנים הקרובות, וכל זה רק כפריוויו, רק כקדימון לזה שאנחנו מכוונים למאדים. התחלה של המסע למאדים תתחיל בירח. זו תוכנית ארטמיס. אז I'm honored to present Dr. Caitlin Rubins. Caitlin Rubins was selected by NASA in 2009. Rubins completed her first spaceflight on Expedition 4849, where she became the first person to sequence DNA in space. Rubins most recently served aboard the International Space Station as flight engineer for Expedition 6364. Across her two flights, she has spent a total of 300 days in space, her fourth most days in space by a US female astronaut. Thank you, Kate, for coming all this way to be with us today. I'm honored to call you to the stage. Hi, hello everybody, welcome. I'm so excited to be here with you today. I really want to say thank you to the Ministry of Innovation, Science and Technology. Thank you to the Ministry of Education, and thank you very much to the Israel Space Agency for hosting this visit and letting me be here with you. So you all have worked so hard this last year, and I want to say I'm so impressed with the projects. We're going to get to see them a little bit more. You guys are the future of our space exploration. You are the engineers, you're the scientists, and you're the future astronauts. I'm so excited to meet all of you. Okay. So, קייט מאוד נרגשת להיות פה היום. המתרגמת תצטרף תכף אלינו. אני אתרגם את האירוע עד אז. אנחנו מאוד מתרגשים שקייט כאן.
והיא בירכה אתכם על ההגעה שלכם היום. So because you are the future of space, I want to show you a little bit about what it's like to be there. Okay. So I'm going to show a video about my most recent trip to space, Expedition 63 and 64. If we can start playing the video, please. Thank you. היא תראה כרגע את הסרטון והוא תכף ירוץ והיא תתרגם בזמן שהוא רץ. So the training for spaceflight actually starts about 2 years before we launch. It's a very intensive process. We are training all over the world in many different countries, studying, taking exams, taking tests, going through simulations. Finally, the day of launch arrives. Get ready. We, as a crew, walk out to a special room where we put on our spacesuits. We have to check that they're airtight in case there's a problem with the capsule. These spacesuits are going to be our life-saving device. We're very nervous at this point, but we're also very focused. We think about all the training that we've been through. We think about all the ways that we're prepared, and our crew is ready to launch. We know the jobs that we have to do, and we are at our peak. We're ready to work. It's still very exciting on that final morning to walk out to the launch pad, see your rocket. The rocket has ice on it. It has steam. It has smoke. It feels like it's alive. We get in the capsule and it seems kind of crowded and a little bit like the normal simulation. There's cargo everywhere. We have some time to quiet down and prepare. And everything seems like what we've trained these whole 2 years until all of a sudden and blast off. Kate Rubin, It's very different from any simulation we've ever experienced. You feel the weight of gravity pressing on you and you feel the rocket leaving the Earth. The rocket has several different stages, and so we can feel the boosters fall away. We feel one stage light and it excites the next stage. It goes into the third stage, and finally, after all of this, it's a 9-minute ride, we're coasting in space. It's so incredibly beautiful to see the planet, to know that our capsule has power, the solar arrays unfold, and we're reaching our final destination, which is the International Space Station. The space station is so beautiful. It's incredible to think that it's humans, you and I, our parents, our friends that have built this space station. Once we dock, we have a few leak checks, and then we get to open the hatch, and we get to see our friends. So there's a crew on board the space station already. Sergei was one of my crewmates. He had never been to space before, so we let him go first. I came into the space station, and I was so excited. I'd been there before, but I got a chance to see my crewmates, I got a chance to see the space station, and I knew I could look out the windows once again. So after we get all of our initial preparations ready, then we really get to work. Our job is as scientists and engineers on the space station. So we do a whole range of experiments. One of the things we focused on a lot this mission was growing plants. Plants are going to grow a little bit different in microgravity. How do the roots know where to go? How do the leaves know where to go if there's no gravity? So we study this. We want to see how the plants are growing, how they develop. How might we grow crops on Mars in the future? We can also study things like combustion. How does fire burn in space? How do different fuels ignite? This is going to tell us a lot more about combustion in general and how we can help solve things like clean energy. We also get a chance to do some fun free flyer satellite activities, and students from all over the world can participate in these kinds of experiments. We look at fluids and how the fluids behave in microgravity. It's very different. And we're trying to understand how this is going to help human health, plant growth, and future medical experiments. Some of my favorite things were the microscopy experiments. So we look on board at everything from bacteria all of the way to animals. And we can see even things like this experiment was heart cells. So these are human heart cells. We could grow them in space.
look at them over 30 days in the microscope, and even look at the DNA and see what changes are happening in the heart when you're on board the space station. This is a really exciting experiment to me because we had never grown cells in space for this long of a time. You can see they're even beating. It was amazing to look at this in the microscope and see this in microgravity. Some of the things that we do in space are very similar to how we work in the lab on the ground. And so we try some techniques that we use in laboratories all over the world, but we have to adapt them to space. So this is a special plate that actually had worms in it. We were looking at worms that have a mutation in their muscle gene. So we're trying to figure out how they behave in microgravity. And this could possibly help humans with muscle disease on Earth. Another thing that we look at is DNA sequencing. So we can understand with DNA sequencing medical problems that might arise for the astronaut. We can understand bacteria and viruses and things that grow inside the space station. Potentially, even when we get to Mars, we can use sequencing to find life. This was one of my favorite projects. I worked on it during both missions, and I hope we continue it. I hope someday you guys get to do a very similar thing. This was a very cool project where we were looking at fluids and how do fluids behave in space. We didn't know, were they going to fly out of the container? If we move them around from partition to partition, will they behave the same way that they do on the planet? So we did all of these experiments to see what happens to the fluid. Do they stick to the surface? Is it different when we put salt in it? Is it different when we put soap in it? What are the ways we get it to stick to the plate? It's just like what you do in the lab at school, except for in space it floats. This is a really fun way to do science. But in order to do all of these science experiments, we have to have a lot of cargo delivered. So for the students that are interested in things like building rockets, building spaceships, you can see all the different kind of spaceships that we had arrive at the space station. So there's Progress, there's Japanese vehicles, European vehicles, US vehicles. All of these spacecraft bring kilograms, thousands of kilograms of cargo, of scientific experiments, of everything that we need to live in space. But we open the hatch and go through it very quickly because most importantly, they bring us fresh food. We get oranges when the spacecraft dock. It's absolutely beautiful to see something flying over the Earth and watch it dock to the space station. The crew also has a lot of fun on board. We do things like spacewalks. We have hours and hours that we prepare on the Earth for these spacewalks. We train underwater, and it's about 11 hours total in the suit. So we depressurize the airlock, and we go outside the space station into the vacuum of space. Spacewalks can be very dangerous. You're at vacuum, you have lower pressure in the suit. There's no oxygen for you to breathe outside except for in your little spacesuit. It can be very cold, it can be very hot, it can be dark as night for 45 minutes and then the brightest sun you've ever seen. The whole time we are hanging on to the outside of the space station. We're tethered, but you don't want to let go. So this spacewalk was one to install some new equipment to help us add some solar arrays to the space station. If you've done any projects that involve solar power, you know how important this is in space. Some of our arrays have been damaged by space debris, and so we were able to build a structure that supports new solar arrays to allow the space station to continue all the way through 2030. This was a very big task, but we completed it, and we were so excited at the end to know that we had been successful and to look out at the space station and see something that we built that was now orbiting in space. My crewmate Soichi and I said, we can't believe we did that.
At the end of the spacewalk, we're very tired. It's been 11 hours of this work, intensely focused. You have to think about everything that you do every minute, and we get really tired by the end of it. That's the part where you have to pay the most attention. As you know in your projects, you can work long hours. Everybody can be tired. You can forget things. And that's the part where the team comes together the best. The crew is one of the best things about being on ISS. We are friends, we are partners, we are brothers and sisters on board the space station. We change crews every few months. And so this, you can see, is a SpaceX Dragon. It's docking to the space station. And these are my really good friends. I hadn't seen them in months. I was so excited, I almost cried to see them come through the hatch. We were a big crew on board the space station from many different countries. And we had a really good time hanging out, having dinner, and most importantly, working together. This crew, you can tell, has a lot of fun all the time. So one of the things that we really enjoy doing, and hopefully you've thought about during your experiments, is how we get to look at the Earth. Space is such a unique vantage point. One of our favorite things to do is look out these beautiful windows that we have down at our planet. For me, the most incredible thing to see is the Earth. Even after 300 days, this is all I wanted to look at. It is so bright from space. The colors are incredible. You can see continents, rivers, ice caps, mountains, desert. It's so breathtaking. You just want to stare at this all day and you realize this is our home. This planet is so beautiful. It's our job to take care of it. We need to focus on how we can preserve this beautiful planet for you and for your children and for your children's children. And you're doing the work that's going to make this possible. I'm very proud of you. We have a wonderful mission, but at the end, we have to say goodbye to our crewmates. It's time to get in the capsule and go home. So we get in our small, tiny Soyuz. We close the hatches. We'll undock first from the space station and do one single orbit around the Earth to make sure our systems are okay. Then we fire our engine and deorbit burn. This slows down the spacecraft enough so that we can start to enter the Earth's atmosphere. This is the most exciting part of the journey, but it is also one of the scariest. We're in a fireball. There's plasma completely surrounding. We know what we need to do if there's any problems, but part of this is also just being in the plasma, entering the atmosphere. At some point, the parachutes come out and we get ready for our not-so-soft landing. After the landing, though, this is the good time. We meet the search and rescue forces. They have come to where we land in the desert in Kazakhstan. They open the hatch. I've never been so happy to see humans in my life. These were my best friends now. It was so incredible to feel wind on my face, to see all of these people that I knew, to feel the weather, and to know that I was back on Earth again. I was coming home. I knew that I could see my family and my friends. I could get back to work. I could enjoy this incredible place that I'd just been looking at for 6 months. So thank you, all of you. I hope you enjoy the space voyage. Because I'm so excited to talk to you, I think we're going to be able to take a few questions from the audience. So Itai will help me with, if you have questions, I want to answer them and I want to talk to you. אז כן, אז יש לנו, thank you קייט, יש לנו זמן ל2-3 שאלות ממש בקצרה, אבל אתם עוד תפגשו לא מעט את קייט במהלך היום, אז אל תדאגו גם אם אתם לא מספיקים עכשיו לשאול את השאלה, אתם תפגשו אותה אפילו בפורום קטן יותר ותוכלו לשאול עוד שאלות. אבל כרגע אנחנו רוצים 2-3 שאלות, אז
בבקשה. מוזמנים להרים יד כמובן, אם לא אמרתי, אז כן. כן, יש שם... אז אנחנו נחכה רגע ששואל השאלה יגיע פה למיקרופון לשאול אותה. ועוד שאלה אחרונה תבחרי, יופי, זהו. אז קדימה, אנחנו מוכנים כבר עם השואל או שואלת ראשונים. איך ההרגשה לרחף בחלל, בתחנה? רק מה השם? זיו. זיו? So, Ziv's question is, how does it feel to float in space? Thank you, Ziv. That's a good question. It feels like you're in a pool, but with no water around you. When you start floating, you're actually not very good at it. I smacked my head into the wall a few times, but you learn how to get better, and then you can fly. אז לרחף בחלל זה קצת כמו לצוף בבריכה, ובהתחלה אתה לא כל כך טוב בזה, זה דורש זמן ללמוד. אני אפילו, היא אומרת שהיא סיפרה שהיא דפקה את הראש כמה פעמים לפני שהיא הצליחה ללמוד איך לעשות את זה כמו שצריך, אבל אחרי שלומדים, אז נהיים אלופים בזה ואפשר לטוס ממש בקלות. Thank you. זו הייתה השאלה הראשונה, תודה זיו. ושם והשאלה? אלמוג, איך זה מרגיש לישון בחלל? So, Almog's question is, how does it feel to sleep in space? That's also really good. We can't lie down in space. There's no bed. We have a small crew quarters and we have a sleeping bag against the wall. So we stand up in our sleeping bag, zip it up, and then fall asleep with our arms floating. Everybody looks like zombies. אז קייט מספרת שאין מיטה בחלל, אי אפשר לשכב למטה, כי אין מה שימשוך אותנו. אז יש מין שקי שינה כאלה שתלויים ונעמדים בתוכם, וסוגרים את הרוחסן של השק שינה כדי לא לרחף, ופשוט ישנים ככה בעמידה, היא אמרה קצת כמו זומבים. וכן, השואל האחרון, כן. How does astronaut don't hit your space station? אז אתה יכול לחזור לשאלה בעברית? איך אסטרונאוטים? איך אסטרואידים אוקיי. לא פגעו בתחנת חלל שלך? ומה השם שלך? יותם. אביתר? יותם. יותם, סליחה. So Yotam's question is, how do asteroids don't hit the ISS? Yotam, that is a really good question. We actually sometimes have very small pieces of space debris that hit the ISS. אז השאלה של יותם ממש טובה, אומרת קייט, כי לפעמים יש חלקיקים ממש ממש קטנים שכן פוגעים ב-ISS, כן פוגעים בתחנת החלל. The big ones we track and we know where those are. So if we have a big piece of space debris or even an asteroid, we can move the orbit of the space station to avoid these big asteroids. אז בנאסא מנטרים, כלומר עוקבים אחרי חלקיקים גדולים, חלקי אסטרואיד גדולים או זבל חללי גדול, ואם הם רואים שיש סכנה להתנגשות, אז הם יכולים להזיז את תחנת החלל מהמסלול שלה כדי שהתחנה לא תיפגע. But the small pieces of space debris are a problem, and we need to come up with a solution. So maybe you can be an engineer on this in the future. I welcome your ideas. אז היא אומרת שהחלקיקים הקטנים הם באמת הבעיה, כי אחריהם קשה יותר לעקוב ואין עדיין פתרון. אז היא מציעה פה אתגר חדש לכולכם ולכולכם, ואם תביאו רעיון חדש ופורץ דרך, יכול להיות שזה יפתור לנאסא את הבעיה. יותם, לתשומת לבך. So, thank you, Kate, for those wonderful question and answers. תודה לקייט על השאלות והתשובות המרתקות. I'm going to ask you to stay with us just a few more moments on the stage, ואני רוצה להזמין לבמה את אורי אורון, מנהל סוכנות החלל הישראלית, להעניק תעודת הוקרה לקייט. We want to give you a little something as a gratitude for your visit here. So Kate, I'm sure you've got plenty of those, but that's the only one from Israel.
It's okay. Thanks very much for sharing with us, telling the stories, and most of all, thanks very much for inspiring us all, young as adults as well. Thanks very much. Thank you. Thank you. just a second, ויש לנו עוד הפתעה בשבילכם. קייט היא לא היחידה שתהיה פה היום שהייתה בחלל. במהלך היום גם איתן סטיבה יצטרף אלינו. אז גם הוא יגיע ותוכלו גם אותו לשאול שאלות על החלל, שיהיה יום נפלא לכולם. אז שוב תודה לקייט ולאורי. אתם יכולים רגע להתיישב במקום. תודה רבה לאורי ולקייט. Thank you so much for those wonderful and exciting experiences. אז רגע חברים, להתיישב במקומות, להתיישב. רגע אחד, בשלב הזה, אתם ממש צודקים, בשלב הזה אנחנו סליחה רגע. בשלב הזה הנבחרות יצאו לפעילויות השונות ותתמודדו עם משימות מאתגרות, ואתם תפגשו גם את השופטים והשופטות שיבדקו קצת, יסתכלו על הדגמים שלכם ועל הפרויקטים שהבאתם איתכם. הורים ומורים יקרים, זו הזדמנות לבקש מכם לאפשר לתלמידים לעבוד בשקט, באופן עצמאי, לתת להם להתרכז בלי עזרה והסחות דעת, למרות שזה מאוד מפתה. ואנחנו ניפגש כאן בסיומו של היום גם להכרזה על המנצחים, כן? גם זה חשוב. ולחלוקת תעודות ההוקרה והפרסים. אז אני מאחל לכולם פעילות מהנה, ואנחנו, נבחרות בתי הספר היסודיים באמת יצאו עכשיו להמשך הפעילות, ונבחרות חטיבת הביניים תישארו כאן, תישארו לשבת, כי אתם תקבלו תדרוך לקראת האתגר של ניווט בחלל. אז בהצלחה והנאה לכולם. חטיבות ביניים